המחזמר הזה בין 48 כבר, הוא עלה לראשונה בשיאה של מלחמת וייטנאם. בגרסת 2015 של הקאמרי אפשר למצוא קריצה לביונסה, ומאחורי הקלעים כבר יש סיפור גבורה אחד לפחות. הכינו את הזרטות שלכם. שני מיליון שקלים וחצי השקיעו בהפקה שיער של תיאטרון הקאמרי. 45 רקדנים, תזמורת חיה מאחורי הקלעים, תפאורות ענק, תלבושות מושקעות וכמובן המון פאות. אני רואה שאתה מעריך סמה שבהצגה 100 כבר לא תצטרך פאה? הלוואי. המחזמר שיער אמנם כמעט בין 50, אבל מרגיש רלוונטי מתמיד. בימים האחרונים הוא עלה בהפקה חגיגית בתיאטרון הקאמרי, וכבר זוכה לביקורות מחמיאות על אף הנושא השנוי במחלוקת. כל מי שאומר שצבא זה טוב גם כן מזיין את המוח. במרכז העלילה נמצא כמובן ברגר, ההיפי הנצחי, שמעדיף לעשות דברים אחרים מאשר להתגייס לצבא המלחמה. ברגר, ג'ורג' ברגר המפקד. די הייתי ברגר כשחזרתי מהודו. היום אני ככה חוזר לתקופה של אחרי הצבא, של הפריקת כל עול, של, אתה יודע, לוס, תהיה לוס, זה מאוד אני. חן אמסלם בתפקיד ראשון בתיאטרון היא שילה. גם היא שרה כמו כולם על הבמה, בכל זאת מדובר במחזמר. כשעלה הקליפ הרשמי של ההצגה לרשת, רבים הטילו ספק שזאת בכלל היא ששרה. אני לא יכולה גם להיות שחקנית וגם זמרת וגם רקדנית, הרי אני חייבת לו זה. כן, אבל אני שרה, נו. פגע בך שאמרו את זה? כן, בטח שפגע בי, זה היה מבאס, כי היה לי רקע ואני שרה בלהקה צבאית וזה, אבל יאללה, כאילו, מה? עכשיו כאילו, שיבואו לשיער ונדבר. מרב פלדמן היא ג'ני, דן שפירה הוא קלוד שעומד רגע לפני גיוס, עידו רוזנברג בתפקיד ווף הדומיני, ומי פיינגולד היא דיון, אבל עם טוויסט עדכני. יש דמיון עם הפאה הזאת לביונסה. האמת שהיא הרפרנס. It's me, פאקסי. יש לי שיער, יש לי ראש ויש לי... במשך שעתיים השחקנים והרקדנים קופצים, רצים, עפים ונטלים באוויר ללא הפסקה. הם עבדו קשה בשביל להצליח לעשות את כל זה. 4 חודשים חזרות ועוד חודש וחצי לפני כן היה לנו ממש בוטקאמפ להיכנס לכושר וזה, ואז אנחנו... בוא נרוץ בחוץ עכשיו, בוא נקיף את הבניין, בוא. רגע אחד של חוסר ריכוז או פספוס הכי קטן יכול להסתיים בתאונת עבודה. מישהו נפצע? ברור שכן. מי? קודם כל יש לנו אחד שנפצע כל הזמן, לא נזכיר את שמו, אבל אני כרגע עם זרת שבורה. בוא נדבר על זה. נפצית את ההצגה עם זרת שבורה? כן. וכמובן שיש את סצנת העירום המפורסמת שכתובה במחזה. בארצות הברית בזמנו הציגו עירום פרונטלי. גם בארץ, בפעם הראשונה שהמחזה עלה, כשבתפקיד הראשי שיחק צדי צרפתי, לא חסכו. כשאני שיחקתי זה כן הייתה, וגם כשביימתי את ה... אם נחפש בארכיון של התיאטראות, נראה את צדי בעירום על הבמה, אתה רומד? לא, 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 לא. ב-2015, כשרום מלא כבר הספיק לשבור את הרשת על הבמה, עדיין מצניעים אותו, אבל הכל תלוי איפה יושבים באולם. הפקת המחזמר דאגה לתפאורה ותאורה מתאימים, כדי שלא ממש נוכל להבין שהשחקנים בעצם עירומים. בן הזוג של כוכבת ההצגה, מאור זגורי, מוצא את עצמו פחות מרוצה מהעניין. תראה, אני לא... אני אמרתי, לא רוצה, מה? מותר לי, גאה, מותר לי. מביע קינה, קינה זה אהבה, היא לימדה אותי. שבו בכל מיני זוויות, שבו קרוב, תראו יפה, יפה. הכל. אז יש טיפים איך לקבל את ההצגה במלואה כמו בחור. מי שיושב קרוב עולה לבמה, מי שיושב קרוב רואה את העירום. תבואו, רק תבואו.